שלום, שמי יובל ואני עוסק בחינוך כבר קרוב ל-20 שנה. לימדתי לבגרויות בתיכון ולימדתי במסגרות אחרות גם. אני מאוד אשמח אם תמצאו עניין במה שאני רוצה להעביר אליכם פה בדיסק הזה. כאנשים שעוסקים בחינוך, חשוב לנו להעביר את המסר שצריך לנהוג בנימוס, שצריך להתחשב באחר, שלא טוב להפלות אחר, גם אם הוא נראה מאוד שונה ממך ומתנהג אחרת ממך, שאלימות זה דבר רע, שצריך להיות מנומס, שצריך להתנהג לפי הכללים המקובלים בחברה, כמו לדוגמה לאכול בעזרת סכין ומזלג, שחשוב לתת כבוד לכולם. אז איך זה שאנחנו משתפים פעולה עם מעשים שאנחנו לגמרי לא מסכימים איתם מבחינה מוסרית? מדי יום נגרסים בישראל 15,000 אפרוחים בתעשיית הביצים, נגרסים למוות רק בגלל שהם לא מועילים כלכלית, כי הם לעולם לא יגדלו להיות תרנגולות מטילות. זה מאפשר לעשות את הביצים זולות יותר. האם אנחנו צריכים לשתף פעולה עם כאלה מעשים? תרנגולות נקלעות בכלובי סוללה צרים, צרים מאוד, כך שבקושי יוכלו לזוז, ובוודאי שאינן יכולות לפרוס כנפיים לכל ימי חייהן. כאשר תפוקת הביצים שלהם יורדת, הן נמאחות למוות. האם אנחנו צריכים לשתף פעולה עם מעשים כאלה? האם זה תואם את המוסר שאנו מנסים להעביר? תרנגולים שמיועדים לתעשיית השניצלים סובלים ממחלות. לא מחלות סתם ככה במקרה שיש להם. לא, מחלות שנגרמו להם בכוונה תחילה על ידי בני אדם כדי שיוכלו להגדיל את הרווח הכספי מגידול התרנגולים האלה. האם אנו צריכים לקחת חלק במעשים כאלה? האם זה תואם את המוסר שלנו האישי? פרות מוזרעות בכוח, בניגוד לרצונן, פעם אחר פעם אחר פעם, וכאשר הן ממליטות את העגל, העגל נגזל מהם תוך כמה שעות, עד יומיים מקסימום. הפרות האלה לא מפסיקות לבכות שיחזרו להם את העגל, אבל כמובן שתעשיית החלב לא יכולה להרשות לעצמה שהעגל ינק את אותו חלב שנועד עבורו. היא כמובן תעדיף למכור את אותו חלב לנו, בני אדם. מלא, אם כל המעשים האלה היו מעשים שהם כורח הישרדותי, שאי אפשר היה לשרוד בלעדיהם, הייתי אומר, יש פה כנראה איזשהו עניין לא טוב, אבל אולי מחויב המציאות. אבל ברגע שאני מבין שכל התעשייה הזאת מבוססת על שקר, הונאה והסתרה, אני מבין שרק רוע יש פה ושום דבר מלבד תעשייה שמגלגלת הרבה כסף. זו תעשייה שרק כסף מעניין אותה, לא סבל, לא מוסר, ובוודאי לא הבריאות שלכם. היות וראיתי שהמעשים שנעשים בתעשיות האלה לא תואמים את הדברים שאני מאמין בהם, לא תואמים את המוסר שלי, לא תואמים את המסר שאני מנסה להעביר לילדים כשאני מדבר איתם, החלטתי שאני לא לוקח יותר חלק בתעשייה הזאת, ואני עובר לתזונה מהצומח.